אנחנו כל הזמן חושבים מה יכול לקרות, מאיפה האיום הבא יכול להגיע. קוראים לי נועה, אני פקחית טיסה במגדל רמת דוד. ביום שבת שמעתי אזעקה, קמתי, שמתי את הטלוויזיה, מהר מאוד מבינים שהמדינה נכנסת למלחמה. הרסתי תיק, הגענו לפה, מחליפים למדים, עליתי לקומה, כל הכוננויות שהיו לנו, כל עולה לאוויר. משם, מאז אותו יום שבת, אנחנו עובדים פה 24/7 מסביב לשעון, אנחנו כל הזמן חושבים מה יכול לקרות, מאיפה האיום הבא יכול להגיע, איך אנחנו מתכוננים אליו בצורה הטובה ביותר. במגדל יש המון מילואים עכשיו, כולם מתנדבים וכולם מגיעים, כולם מאוד עוזרים אחד לשני, כולם חברים מאוד טובים, כי רק בזכות הרוח של המגדל אנחנו יכולים לתפקד בלחימה. להוציא כל משימה בכל שעה ולשמור עליכם תמיד.